אין סטריליות עם אוכל בחוץ. זה נכון. זה לא... רק בארץ אתה יכול להיות בן אדם פותח הפיתה מול העיניים, כן, מה לשים לך בפיתה? קודם כל תוציא את היד מהפיתה בתור הכל. שאל אותי מה להוציא מהפיתה, אני אגיד את היד שלך, ואז נשים דברים. אבל כן, פעם הייתי בפיצריה, תקשיב, סיפור אמיתי, בן אדם בלי כפפות, נותן לי פיצה ככה עם ידיים שחורות, אז אכלתי את הכל מסביב, אמרתי, לא ניגע באיפשהו... איפשהו נגע, כן, נכון, אתה צודק, טיסה האחרונה שטסתי, ישב לידי בן אדם כל הטיסה, דפק שיעולים מגעילים, לא רוצה להגיד פה, אבל הוא שם את היד בפה בטיימינג הכי גרוע. תקשיב, הוא יושב לידי ככה. מה? השבוע היו לי שתי טעויות במספר מאוד מוזרות. התקשר אליי בן אדם, אומר לי, יוסי? אני אומר לו, לא. מה הוא אומר לי? יוסי ברושי? אם אני לא יוסי, כנראה שאני לא יוסי ברושי. מה עכשיו שאני אגיד לו? יוסי ברושי כן. מתקשר לבן אדם, תקשיב, אני לא קורא, הוא אומר לי, חנן? אני אומר לו, לא. מה הוא אומר לי? אתה בטוח שאתה לא חנן? מה עכשיו שאני אגיד לו? האמת שאתה אומר את זה ככה, נראה לי אני חנן, נראה לי ש... אוי, יוסי, בוא שיהיה חנן. שמעתי שוואטסאפ הולכים להוציא עדכון חדש. כן. כשאתה מוחק הודעה ששלחת בטעות לאיזה קבוצה, לא יראו בקבוצה אורי מחק את ההודעה. מכירים את ההודעה המפעילה הזאת? גם המחיקה תימחק, לא יהיה עדויות. סוף כל סוף, כי אני לא מבין את הפורמט הזה. גם כשאתה בא למחוק הודעה, הוא תמיד שואל אותך, מחק לכולם או מחק רק לי? עכשיו, ברור שלכולם, אני מכיר את הפדיחה, אני יודע מה עשיתי. לא, תמחק, תמחק רק לי שכולם יחגגו, כן? לאכול כנפיים במסעדה, זה המאכל הכי דביק בעולם. אתה אוכל ואחרי זה יש לך כזה דביק מגעיל. איכס. תראו, בנות לא מבינות על מה אני מדבר, כי מה אתם עושות אם דביק לכם באמצע אוכל? עם מגבון לך כזה. מגבון לך. אנחנו עצלנים, יש לנו שיטות. מה אתה עושה אם דביק לך באמצע אוכל? אתה מחפש על השולחן בקבוק קר מזיע למשמושה. וככה בג'ינס כמו חדש. מכירים קש סקרן? לא. אתה שם במסעדה קש בבקבוק קולה, ואז הוא מסתקרן, הוא יוצא, ואז הוא סתם ככה, הוא גם מתאבד החוצה בסוף. שמספר החולצות בארון יהיה תואם למספר הקולבים. שזה בחיים לא ככה, תמיד יש קולב אחד מסכן, מחזיק עליו את כל החיים. גם ג'קט, גם מעיל, מקופף, יש גיבנת על הקולב. אצלי הבגדים כל כך תחוסים בארון, שלפעמים חולצה נופלת מקולב, אבל היא עדיין באוויר, מכירים שזה קורה? נכון, אתה סבבה איתה? אם את ככה באוויר, אין לי בעיה. אני נתתי לך את הקולב כעזרה. נורא בא להשתכנס אותי לארץ נהדרת, יש לי חיקויים. שאני חושב שהם מפוספסים. לא, לא, לא. יש לי כל מיני חיקויים, נגיד, זה חיקוי נראה אם אתם מנחשים של מה זה? התגעגעתי אליך. מי זה? זה יוני, חבר שלי, תקשיב. בן אנד ג'ריס יצאו עם גלידה חדשה בטעם נטפליקס. איך אתה יודע? נכון? ארז, גלידה בטעם נטפליקס. ורק תדעו שאני אכלתי שתי גלידות כאלה ואתם לא מבינים איזה פאודה זה עשה לי בבטן. מיד עכשיו אני מרגיש... אני אגיד לך מה יותר מעצבן? מה? שאתה בא לרופא, ואז סוף הביקור הוא רושם על המחשב את הדוח סיכום ביקור, מכירים? כן. עכשיו הוא מוציא אותך, מה זה נודניק שם? מתלונן על כאבים באוזן שמאל. אני התלוננתי, אתה שאלת מה יש לי, עניתי. מה אתה מוציא אותי נודניק? טוב שלא מתבכיין על ירייה בחזה, ברור. ואיפה את יודעת מה זה פאוץ'? זה חזר לאופנה. אפילו הפאוץ' בהלם שהוא חזר לאופנה. אפילו טלפון פאוץ' אתה חוזר לאופנה, די שלייקס, אתה צוחק עליי. אני מחוציות פה, אני שם אותך אספקר. שהיום כל האושיות אינסטגרם הם בעצם מפרסמים מוצרים סמויים באינסטגרם כדי לקבל מתנות, זה נכון? כששאלתי את לי גרינר לדוגמה, אמרה לי שזה ממש שטויות במיץ עגבניות פרימור עכשיו ברשתות השיווק. התופעה שקורית לכולם זה פרוסה של גבינה צהובה שמתייבשת במסביב. וואי, זה מעצבן מאוד. זה מעצבן. אז אני הכנתי שבלונה שכזאת, ואז תקל איך זה עובד. אתה לוחץ ככה, רגע, ונשאר לך רק זה. עכשיו אתה אומר, וואלה, פתרת את הבעיה, אבל מה החלק המגניב? מסגרת. זה אתה יכול לייבש יומיים בחוץ, ולייצר מסגרות לתמונות. מה? שכל המשפחה יכולה לשים תמונות על זה. אני אגיד לכם מה מעצבן? כן. אנשים שיכולים לחפור לך עכשיו שעד, מסבירים לך, אוכלים חדר שעה, ואז מה הם אומרים לך? זה אחד. מה זה אחד? כמה מספרים אני אמור לך?